Israeli Finance Minister Bezalel Smotrich announced that Israel's borders will expand, and he announced this at the inauguration of a new illegal settlement in the West Bank, laying out his vision for the Greater Israel Project. He said there will be expansion in Gaza that'll extend our borders, in Lebanon to the Litani, in Syria to Mount Hermon, parts of the north, south, and east. העבודה יוצאת מן הכלל של מערכת הביטחון על כל זרועותיה, מפקדים ולוחמים, ויש רגל מדינית מסיימת, יש רגל מדינית מסיימת ביהודה ושומרון שהורגת לחלוטין את רעיון חלוקת הארץ והקמת מדינת טרור בלב ליבה. תהיה רגל מדינית מסיימת בעזה שתרחיב את גבולותינו, תהיה רגל מדינית מסיימת בלבנון שתרחיב את גבולותינו על הליטני לגבולות ברי הגנה, תהיה רגל מדינית מסיימת בסוריה כדר החרמון והחיץ לפחות. כן, יש רגל צבאית, יש רגל מדינית, שניהם רגליים של גבורה, של נחישות, של אמונה, של אהבת הארץ, של עוצמה. זה מה שמכבדים בשכונה שלנו במזרח התיכון, וזה מה שצריך כדי לבצר את ביטחונה, את קיומה ואת עתידה של ארץ ישראל. אז תודה רבה על עוד יישוב, ובבקשה מכולנו לשלב ידיים כדי להיות שותפים ולזכות להקים עוד הרבה מאוד